שלום לכם, שמי איילת, מדריכה במוזיאון בית לוחמי הגטאות. בחלק הראשון של הפודקאסט סופר סיפורן של קשריות תנועת דרור עם תחילת הכיבוש הנאצי והקמת הגטאות בפולין. בחלק זה נעסוק בקשריות לנוכח הידיעות על השמדת היהודים. ב-22 ביוני 1941, עם הפלישה הגרמנית לשטחי ברית המועצות, נפתח שלב חדש במלחמה. אנשי תנועת דרור בוורשה נותקו מחבריהם בווילנה, וחיפשו כל דרך לחדש קשר זה. בסוף אוקטובר יצאו מווילנה ביוזמת מרדכי טננבאום שתי קשריות בלה חזן לגרודנה ותמה שניידרמן לוורשה. תמה ילידת ורשה, בוגרת גימנסיה פולנית, הצטרפה לתנועה עוד לפני המלחמה. עם פרוץ המלחמה יצאה מזרחה והייתה פעילה במחתרת בליטא בימי הכיבוש הסובייטי בהשגת ויזות עבור חברים שיצאו למזרחה רחוק. עם סגירת גטו וילנה נשארה מחוץ לו בזהות פולנית בדויה, כוונדה מייבסקה. לאחר מאסרה של לונקה, נותרה תמה למעשה קשרית דרור היחידה בין ורשה למחוזות המזרח. רושקה קורצ'ה כתבה עליה: תמה נראתה טיפוסית. צמותיה הבהירות ועיניה התכולות הטהו כל מומחה לתורת הגזע. על הרוח המיוחדת שהביאה הביאה כתבה ברונקה ויניצקה. פעם חזרה מהדרך. עלתה לרקוד על השולחן, ולימונים התחילו נושרים מכיסיה. באווירה של הגטו, היה בזה רוח של הרפתקה ורוח של ארץ ישראל. ייתכן שיש כאן אידיאליזציה של דמותה. הקשריות הפכו למיתוס, להגדה. אבל מהעדויות, אנחנו למדים שרק וירטואוזיות אפשרה לשרוד ולפעול בדרך כה אמיצה, כפי שהן פעלו באותה תקופה. ניתן רק להישאר כמה תעצומות נפש וחוסן רגשי נדרשו מהקשריות כשהוטלה עליהן המשימה להפיץ את דבר ההשמדה. בקיץ 1942, כל יישובי היהודים בתחומי הגנרל גוברנמן היו נתונים לאקציות ולחיסולים, שהגיעו לשיאם באקציה הגדולה ביולי-ספטמבר עם שילוח יהודי גטו ורשה לטרבלינגה. באוגוסט שבה תמה לביאליסטוק ובפי התיאור האקציה בוורשה. היא הביאה איתה את הקריאה לצאת אל היערות, לחבור לפרטיזנים, ולהילחם יחד באויב. כששבה לוורשה, ב-17 לינואר 1943, היא נכנסה אל הגטו, ולמחרת היום נתפסה ונשלחה לטרבלינקה, שם נרצחה. הדברים שכתב מרדכי טננברמליה במכתב לחברים בארץ, מעידים על עוצמת האובדן עם נפילתה. וכך כתב: תמה הפכה לגיבורה של גטאות פולין, לאחת, ליחידה. כשאני כותב ביקרנו, נסענו, עמדנו בקשר, צריך לקרוא, תמה נסעה, תמה התקשרה. אנחנו ישבנו סגורים בגטאות, היא הייתה לשופרה היחידי של התנועה משני אברי החומה. היחידה שידעה את כל התנועה פנים אל פנים. ידעה כל גטו, ספגה לתוכה את כל הצער והיגון של יהדות פולין. הקימה רשת של קציני ורמאכט, פקידי רכבת, שהיו מעבירים עבורנו כסף וחומר, מכתבים וידיעות, מבלי שידעו. שעובדים הם בשביל יהודים. חבקה פולמן, שהייתה עדה לגירוש יהודי הרובישוב לבלז'יץ, סיפרה על הדרך בה התקבלו תיאוריה בוורשה. הייתה זו ידיעה ראשונה בטוחה שהבאנו לוורשה, אבל לא האמינו לנו. אחד מהתפקידים שלי בתור קשרית היה לעבור בכל מיני מקומות שלא יודעים כלום, מנותקים, ולהגיד להם, תשמעו, יבואו גם לפה ויהרגו את כולם. אז תעשו משהו, תסתתרו, תמסרו את הילדים שלכם, תחפרו באדמה. היינו צריכים להוציא את היהודים מהאשליה, וזה לא סימפטי. כי אדם שהוא מאמין, אז הוא עוד מחזיק איכשהו. ידענו שזה עושה להם לא טוב על הלב, אבל לפחות יוציא אותם מחוסר מעש אבסולוטי. כי הם רק מחכים, מאמינים שיקרה נס. לנוכח האקציות, תנועת הנוער הפכה ממועדון חברתי למחתרת לוחמת. ב-28 ליולי 1942 הוקם הארגון היהודי הלוחם, האייל. סיפרה חבקה: המחתרת שלנו החזיקה דירת מסתור בצד הארי. תחת המיטה הוסתרה מזוודה שהכילה אקדחים ורימונים. זה היה אמצעי הלחימה הראשון שיועד לפלוגות הקרב של אייל שהלך והתארגן בגטו. הכיסוי הגוי שלי היה טוב. יכולתי להסתובב איתו בעיר, מחוצה לה, הרגשתי בטוחה. עם תמה העברתי רימונים לגטו. כל אחת מאיתנו הסתירה רימון בתחתונים. בפרבר העיר עלינו על חשמלית שפניה לכיוון הגטו. אני זוכרת את התנהגותנו המשונה תוך כדי נסיעה. תמה עמדה לידי וזרקה לעברי משפט. ומה יקרה אם איזה ג'נטלמן יזמין אותנו לשבת לידו? התפקענו מצחוק. בצחוק הזה הגנו על עצמנו מפני הפחד. הקשריות שבתחילה עסקו בקשר בין המרכז לסניפים. בהעברת עיתונים ותעודות, בחיפוש דרכים לעלייה, בהגשת עזרה לחברים במחנות עבודה, בהעברת חברים ממקום למקום, בארגון חוות חקלאיות, עברו עם הפיכת דרור לארגון לוחם לפעילות מטעם האייל. בהעברת נשק, בקשר עם מחתרת הפולנית, בחיפוש מגורים מחוץ לגטו, בהחבעת חברים בצד הארי, ועוד ועוד. כמעט כולן נפלו על משמרתן. חשוב לציין שגם חברות תנועות אחרות פעלו כקשריות. פייגלה, פלטל, מינדג'צקי, ולדקה, חברת הבונד, התיידדה עם שוטרים פולנים באחד משערי הגטו, והם היו בטוחים שהפולנייה הזו היא מבריחה רגילה שקונה סחורות זולות בגטו ומוכרת אותן ברווח בצד הארי, כשבפועל היא הבריחה לתוך הגטו נשק. גם אחרי המרד, באפרילי, המשיכה בשליחותה, סייעה למצוא דירות מסתור, הסתירה תינוקות בבתי פולנים, ועזרה ליהודים להימלט מהעיר. ולאטקה שרדה גם את המרד הפולני, והיא אחת הקשריות הבודדות שניצלו מהתופת ונותרו בחיים. זוטה הרטמן ואלה נייבורג היו קשריות של האצ"י, הארגון הצבאי היהודי. אלה חברת תנועת בית"ר למדה רפואה באיטליה, וניצלה קשרי עבודה שהיו לה בעבר עם רופאים גרמנים ואיטלקים, וסיפקה לחבריה מידע חשוב תרופות ונשק. היא לחמה במרד באפריל 43 בכיכר... מורנובסקה ונפלה בקרב. והיו כמובן גם קשריות נוספות. כפי שאמר אנטק, הבחורות מילאו בתקופה הזו תפקיד שאין ארוך לו, והקרבתן הייתה ללא גבול. אין ספק שבלעדיהן אי אפשר היה לקיים את התנועה ברחבי הכיבוש הגרמני. לסיכום, ימי המלחמה ושיבוש סדרי החיים המקובלים זימנו לנשים אפשרות לפעול. ובאופן בולט לחברות בתנועות הנוער שהתאפיינו ביוזמה ובאקטיביות. התמוטטות המערכות הממוסדות של החברה הצמיחו נשים מנהיגות שיכלו לחרוג מדפוסי אי השוויון בין המינים ולתפוס את מקומן האמיתי על פי כישרונן, מסירותן ושאיפותיהן.